בוקר טוב יוטיוב. אנחנו 3.5 חודשים מהתחרות. משקל בוקר של היום עמד על 83.8 קילו. האמת שזה קצת נמוך יותר ממה שאני רוצה שזה יהיה, כי המשקל יעד שלי עד ליום ראשון ל-84.2, 84, היום יום שישי דרך אגב. אבל זה לא מה שצריך לעשות שינויים. אני אחכה, אראה מה קורה. כמו שאמרתי, המשקל עולה ויורד כל הזמן. זה שהיום אנחנו קצת פחות ממה שאנחנו רוצים, זה לא משנה. בסוף המשקל ממוצע זה מה שחשוב, ואז באמת עושים את ההשערות שלנו מה צריך לעשות אחרת. אז ארוחת בוקר, את האמת שכבר אכלתי, מה שאתם מכירים, שוב פעמות רב, עוד לא מספיק וודקה שזה יהיה משהו אחר. זה המשקה חלבון, עדיין לא כל כך רעב בבוקר. האמת שאני מרגיש מאוד חטוב, זה לא שאני לא חטוב, פשוט לא יודע, הרמות רעב עדיין לא שם. משום מה גם תמיד שאני באירופה, כשאני בחול, אני מרגיש פחות רעב, אני לא יודע למה זה. יכול להיות כי בבית יש את הריח של הבישולים של אמא, זה גם אחת האופציות. בכל מקרה, אני עכשיו אלך לסופר, כי נגמר לי כל המונסטרים, ואני מרגיש ממש עייף. כבר עשיתי עבודה שהיה לי על המחשב, דיברתי עם מתאמנים הכל. עוד לא סיימתי יותר עבודה, היום שישי דרך אגב, כן, אני עובד גם בימי שישי. הליווי שלי 24/7, כמו שאתם יודעים, לא אמרתי את זה סתם. וגם נעשה קצת צעדים על הדרך, למה לא? טוב ההליכה לסופר, אחרת אני לא באמת יוצא מהבית. אבל עכשיו שאני יכול לצלם לכם גם בחוץ, למרות שבחוץ יורד קצת גשם, אני מקווה שזה לא יהיה בעיה, אז יהיה קל גם לצלם וגם לעשות צעדים. ראיתם איזה פרודקטיביות? תודו שאהבתם. ויצאנו לרחוב, איזה כיף. בכל מקרה אנחנו במצע למאנסטר, תקשיבו, האמסטרינג שלי תפוס פיצוצים, אתם לא מבינים בכלל. היה לי התכווצות בתאומים לפני כמה ימים שניסיתי לעשות כפיפות ברך, אז במקום זה עשיתי דדליפט רומני. עשיתי איזה 3 סטים עם איזה 100 קילו, וואלה זה הרג אותי, זה רצח אותי, וכולי תפוס. אני בקושי הולך, לא יודע ממה יש לי התכווצויות, אני כן לוקח מגנזיום. יכול להיות שזה טיפה התייבשות, אבל זה קרה לי בעבר, לא מתרגש מזה. והגענו לאוצר, חברים. כמובן שאני לוקח אותו, אחר כך אני אקח מהסופר, פשוט פה יותר קר. וחברים, השלל בידינו. עכשיו בואו נחזור הביתה, יש לי שיחת מעקב עם מתאמן, שאני לא אחר אליה. כזה נלך לסופר, נקנה מה שצריך. האמת שהתחיל לרדת טיפה גשם, ורוצה גם שהמצלמה תרטב לי. וואו, שמעו, האמסטרינג הורגים אותי. לא יודע איך אני אסחוב במשקלים באימון, אבל נסתדר. בדרך כלל הייתי מחכה עם ללכת לקנות לי מונסטר, ופשוט הייתי הולך לסופר וקונה לי את הכל. שאת הפעם אני באמת גמור. אמרתי, אני חייב את זה, אני יורד שנייה למכולת, קונה, ואחרי זה אני הולך לסופר, גם אני צריך לקנות חזה עופות, כל מיני עניינים. אז זה צעד טוב. לחיים. יאללה, בואו נתחיל שיחת מעקב עם מתאמן, ואחרי זה אנחנו נתראה בארוחה הבאה. לא, זה באמת הפתיע אותי. זה באמת כשל, אחי. אני רגיל לצעוק על אליאב, אחי, תעלה משקל, תעלה חזרות, תגיע כבר לכשל. וחד משמעית עשית את זה פה וכל הכבוד. גם פה, אני חייב שהמשקולות ייגעו בחזה. הן לא נוגעות מספיק בחזה, אתה מבין? זה הבעיה שלי. אז מעכשיו, אחי, לחזור למה שאמרנו, וציין לי ביצוע, נתקן מה שצריך כמה שאפשר. בתזונה אתה מדויק, כן ראיתי טיפה תקיעה קטנה, שלא רציתי לראות, אבל נראה שהתקרת זכוכית הזאת נשברה. הממוצע שלי לרוב עומד על 9,500 כזה. שיהיה 10,000. וארוחה שנייה שלנו להיום, יש לנו פה 5 ביצים, 16 גרם של פרינגלס במקום 50 גרם, כי נגמר לי, אני אחרי זה אתרגם, ככה אני הולך לסופר כמו שאמרתי לכם. זהו, אז אני אוכל עכשיו את הארוחה הזאת, נסיים אותה, ואנחנו נתראה בסופר. חבר'ה, שימו לב כמה סוגי לחמים יש בסופר הזה, אלוהים. אבל כמובן שהתארגנתי על הדברים החשובים קודם, לא לדאוג. וזה האזור של כל הוויטמינים, כמו שאתם רואים. חבר'ה, ממש זול פה כל הוויטמינים. יש לכם פה, זה איזה 12 שקל, ויטמין D, אשווגנדה, זה איזה 60 כמוסות, רק ב-12 שקל, קולגן. כמובן גם הקריאטין פה, שלא לדבר, הרבה יותר זול מבארץ. איזה שליש מחיר, אם אני לא טועה. מטורף. כל הדברים האלה כל כך זולים פה, אני לא חושב שאפילו בערב יש מחירים יותר טובים. אולי רק לקריאטין, זה אני יודע, אבל לשאר הדברים אני ממש לא חושב. כי אני אומר לכם ברצינות, זול פה בקטע מפחיד. טוב, בכל מקרה קניתי פה לחמניות מונסטרים. שנשאר לי עכשיו זה להביא חזה עוף. ויותר חשוב מזה קטשופ ולא סוכר לאכול עם זה, שזה חובה מבחינתי. לרגע ערכתי ריח מסריח של ביצה סרוחה, ואז נזכרתי שאני צריך גם ביצים. זה 2 ביצים אני צריך, זה מסריח פה, נראה לי שיש פה איזה ביצה שהתפוצצה, סירחון של החיים. וכמובן, איך אפשר בלי משקאות חלבון אהובים עליי, חד משמעית. לא יהיו מנצחים לזה, עם 35 גרם חלבון ו-215 קלוריות. כמובן, שאת הכי טוב שמרתי לסור, פרינגלס, וכמובן גם שמנת בצל, חובה. אוקיי, הגעתי הביתה, השלל בידינו, כפי שניתן לראות. ארוחה שלישית שלנו להיום. יש לנו פה 150 גרם של חזה עוף, 134 גרם של בגט, 20 גרם של קטשופ ו-40 גרם של פרינגלס. אחלה ארוחה, האמת שהיא סבבה לגמרי. אני פחות אוהב לאכול את הפסטה עם החמת בוטנים, באמת הפרינגלס גם סוגר לי איזה פינה כזאת, אתם יודעים, של נשנוש כזה וחשקים. שוב פעם, רעב אין לי, נטו חשקים כמו פיצות, המבורגר וכולי, אבל זה דברים שאני יכול להכניס, במיוחד בשלב הזה של ההכנה, כי יש הרבה אוכל שאני יכול להכניס, במיוחד עכשיו שאני יורד באמת במשקל בקצב ממש טוב. מקווה שאני לא מנחס. במקרה עדיין עומד בערכים כמובן, אין פה איזושהי המסה, זה שרתי קצת יותר ממה שאני רוצה, לא אומר שאני עושה איזה עכשיו המסת פחמימות וכאלה, ממש לא, כבר עשיתי את זה האמת השבוע, כי הייתי במשקל הזה הרבה יותר מוקדם, הייתי 83.8 לפני איזה יומיים, עשיתי איזה המסה של פיצה, אבל גם אז אכלתי 2500 קלוריות, לא יותר מזה. כמובן שהקלוריות של המסה באו נטו מפחמימות, כדי להחזיר את המגרי גליקוגן, מי שיודע יודע. אוקיי, אז הרבה מכם שאלתם לי שוב פעם איך הגוף שלכם נראה, כמובן אני אדרג אותו ואגיד לכם כמה אחוז שומן אתם לדעתי. אז בואו נתחיל. קודם כל, כמובן בקבוע בחרתי 2 אנשים ממי
ששלח לי, כל השאר ששלחו לי ולא נבחרו, אני מתנצל. בסוף עשיתי בחירה כזו רנדומלית, אין באמת סיבה. ויכול להיות שאבחר להראות אתכם בבלוגים הבאים. מי יודע. אז קודם כל יש לנו את ירין. ירין, כמו שאני רואה, אתה באמת באחוז שומן יחסית נמוך, אתה בעיקר לא אוחז שומן בידיים דרך אגב, והכתפיים והידיים שלך נורא חטובות ממה שאני רואה. מבחינת הגב, גם נורא חטוב. חד משמעית רואים שהחלק שהוא טיפה מאחור אצלך זה הרגליים. אתה אוחז כמות יפה של שריר בפלג גוף העליון, כן אפשר לעלות עוד, תמיד אפשר, אבל באמת הרגליים הם החלק שיותר מאחור, רואים את זה, וגם מבחינת השומן, רואים שאתה אוחז הרבה יותר ברגליים מאשר בכתפיים, בידיים, בחזה. וואו, הידיים שלך ממש חטובות, אחי. רואים את זה במיוחד מהסייד צ'סט, וניכר שאתה אוגר גם את השומן בבטן התחתונה ובגב התחתון, אבל סך הכל יפה מאוד, במיוחד לזה שאתה מתאמן רק שנה, יפה. גם הראית לי איך היית נראה ולפני, תקשיב, עשית שינוי אחי, פסיכי, כל הכבוד, באמת, כל הכבוד, ואם זה רק לשנה, יש לך אחלה גנטיקה, נייס. הנתונים שלך זה 1.75 מטר על 69 קילו, נראה הגיוני לגמרי. במקרה שלך, כן הייתי חותך עוד שומן, עד שאני מוריד לגמרי את הצדנים ואת הבטן תחתונה, גם קצת עוד יותר חיטוב ברגליים, אבל שוב פעם, רק איזה כמה קילוים בודדים, ואז באמת להתחיל את המסה נקייה. אין צורך להוריד יותר מזה, אתה נורא חטוב בשאר החלקים. אז קודם כל, האחוז שומן שאני מעריך הוא לא גבוה, אבל הוא גם לא כזה נמוך, הוא לא מתחת ל-10. זה נראה לי כיוון ה-13% שומן, מערכה שלי. אם הרגליים היו חטובות והפחות שומן בבטן תחתונה ובגב התחתון, וואו, הייתה יורד אחי לסביבות ה-9, כי יש לך חלקים אחי ממש חטובים בגוף, לעצם. אבל בגלל שאר הדברים, זה המצב. באמת במסה שאתה עושה עכשיו, תתמקד באמת גם בלהגדיל אותם בעיקר. תן תודה עבודה על הרגליים. תעבוד בטן, כן, זה קצת יגדיל אותה, אני יודע, אבל בסוף המסת שריר הזאת תתפתח והשומן יתפזר יותר טוב, ככה שפחות סיכויים שיהיה לך את הצדדים וזה יראה הרבה יותר טוב. יודע שהרבה נמנעים מלאמן בטן, גם אני הייתי כזה, כי אתם מפחדים להגדיל את המותן, אבל לפעמים זה באמת נחוץ. כמו פה, לצורך דוגמה. מבחינת ציון של הגוף, הייתי נותן לך 7 מתוך 10. חסר לי פה מסה. במיוחד ברגליים, יש פה המון לשפר, אבל סך הכל צורה יפה ואסתטית. גם הצורה של החזה לא הכי אהבתי, רואים שהחזה גם נקודה יחסית חלשה, אבל שוב פעם, אתה מתאמן רק שנה, אחי. זה פיזיק פסיכי לרק שנה אימונים. מצוין, יש כאלה שלא מגיעים לדבר כזה גם 4-5 שנים. יפה מאוד, תמשיך לתת בראש, אני בטוח שתגיע רחוק. אז 7 מתוך 10 זה הציון הסופי. אוקיי, הבא הוא נועם. נועם, כמו שאתם רואים, הוא כבר התחרה בתחרויות פיתוח גוף. לפני שהוא רשם לי בגיל 18 כבר הוא התחרה. משקל במה שלו הוא 69 על 1.77 מטר. עכשיו אולי זה באמת נשמע יחסית הרבה למשקל במה, אבל נועם, אני בטוח שאתה גם יודע את זה. לא הגעת מספיק חטוב לבמה. אני בטוח שגם בגלל זה לקח כמה נקודות, אבל אני חושב שבגיל שלך אין סיבה להגיע מספיק חטוב. מבחינה הורמונלית עדיף לך להמשיך להתפתח, עשית בשכל. כן, אני בטוח שלמדת המון, צברת חוויה מזה, אני לא יודע איזה מקום לקחת, אבל וואלה, אתה נראה טוב. כן, יש לך עתיד זוהר, רואים. אז ככה, קודם כל נקודות לשיפור. תראה, הרגליים לא שם. הרגליים חייב לשפר בדחוף, הכתפיים נקודה מאוד חזקה, חזה גם, יש לך חזה נורא בולט, צורה של V-טייפר. גם היד קדמית, עד אחורית צריכה קצת יותר עבודה ממה שזה נראה, אבל היא יחסית פרופורציונלית, פשוט היד קדמית לוקחת את רוב ההצגה בידיים, רואים את זה. אמסטרינג, אין כמעט הפרדות. אני חושב שאתה כן יודע לקבץ, אבל זה בגלל שאין שם מספיק מסת שריר גם ואין מספיק חיטוב. פה זה צד מהבמה, רואים שאתה אוגר יחסית הרבה שומן שם בצדדים, בלמטה ובבטן תחתונה. פה המון שומן לרדת, ברגליים בכלל אני לא רואה שום הפרדות. כמובן שנדבר על ההפרדות מהצד, מקדימה יש קצת הפרדות. קוביות, יש חד משמעית, הן בולטות, רואים, נראות ממש טוב, יש לך גנטיקה טובה לבטן, יש לך V-טייפר יפה מאוד כמו שאמרתי, באמת צורה של V רחב. יש לך עתיד מזהיר בפיתוח גוף, במיוחד שאתה רק בן 18 זה בטוח. פוזינג יש לך לשפר, במיוחד פוזת גב, אתה רואה שהידיים לא שוות, קצת קשה לך בקיבוץ, אבל זה בסדר, זה לגיטימי. ושוב פעם, חסר לי פה המון מסה, אבל אתה רק בן 18, אחי, אז כאילו, הכל טוב. אתה תגיע רחוק, אני יודע את זה, בגיל 18 זה עדיין פיזיק יפה מאוד. כן, יש אנשים קצת יותר פריקים, יותר מסת שריר ברגליים, יותר מסת שריר בפלג גוף העליון, אבל זה לא אומר שאין לך גנטיקה טובה, אחי. גנטיקה טובה ונייס, באמת. אז מבחינת אחוז שומן, תראה, בגלל שבאמת אין כמעט הפרדות ברגליים, אבל זה גם כי אין הרבה מסת שריר שם. עדיין נשאר לך יחסית הרבה בבטן תחתונה ובגב התחתון. פלג גוף העליון בידיים וכאלה אתה יותר חטוב, חד משמעית, הידיים נראות ממש חטובות, הכתפיים שלך, מראה באמת אסתטי ויבש. באמת, מראה יבש, אהבתי מאוד. עכשיו עוד משהו, שלחת לי פה גם תמונות שיש פחות שומן בבטן תחתונה, אבל אני לא יודע אם זה מהבמה או קרוב לבמה או שזה עכשווי, אני לא כך הצלחתי להבין. אז מבחינתי אחוז שומן שאני נותן לך גם בעיקר גם כי הידיים באמת יחסית חטובות, החזה ממש חטוב, באמת רואים פסים, גם הבטן, יפה מאוד. 11.5% שומן. כמובן שזה גם כי אני רואה את התמונות שלך מהבמה, אז אני משלב ביניהם לבין תמונות שאתה נראה קצת יותר חטוב. אם אני הולך רק על התמונות שאתה נראה קצת יותר חטוב, אתה יותר לכיוון ה-11,
6.5% שומן, אבל זה לפחות כרגע ממה שאני רואה. מבחינת התמונה הכוללת, אני נותן לגוף שלך 7.8 מתוך 10. באמת יש לך רוחב פריקי, V-taper מטורף, כמות יפה של שריר לגיל 18, פשוט אי אפשר להתעלם מהנקודות החלשות, אחי. הרגליים חייב לשפר חלק נורא חלש אצלך, במיוחד האמסטרינג מאחורה, הישבן, הארבע ראשי. פלג גוף עליון יותר מדי דומיננטי לעומת הרגליים. אתה חייב לתת גז גם ברגליים, אחי, ולהעלות שם הילוך. יש לך עתיד זוהר, זה בטוח. נייס, אחי. טוב, יש פה עוד המון, אבל כמו שאמרתי, אני אבחר רק 2. חבר'ה שכבר שלחו לי, יכול להיות שאני אראה אתכם בבלוגים הבאים. בכל מקרה, מי שגם רוצה שאני אדרג את הגוף שלו ויתן לו אחוז שומן מוערך, יכול לשלוח לי לאינסטגרם. כמובן, אתם חייבים לעקוב אחריי. אם אתם לא עוקבים אחריי, אני לא אדרג אתכם. ובבקשה לרשום לי גם גובה ומשקל שלכם, וגם גיל. למה לא? חבר'ה, אנחנו נתראה בחדר כושר. אם אתם זוכרים, אמרתי לכם שאימון שעבר של רגליים, שזה היה לפני איזה יומיים, אז קרה לי התכווצות בתאומים באמצע התרגיל של כפיפת ברך, ואז כל האמסטרינג שלי נתפס, וגם הטרפזים שלי נתפסו רצח, ואני מרגיש את זה ממש, באימון הזה עשיתי עכשיו חימום, אבל שריר תפוס זה לא כזה נורא, זה עדיין אומר שאתם יכולים להתאמן, פשוט להיזהר קצת. זה מבאס, כי אני מרגיש את זה ממש, במיוחד בטרפזים, כי אני עושה עכשיו אימון גב, אבל נסתדר עם מה שיש. אנחנו נכנסים עכשיו בסט עבודה, 113 קילו. פעם שעברה עשיתי 8 חזרות, אנחנו רוצים לשמור על זה, בואו נראה מה יהיה. שימו לב שאני לא אוחז פה רחב מדי, אני רוצה באמת לתת דגש גם לגב העליון, לא יותר מדי ללץ, בגלל זה אני מחזיק בערך ברוחב כתפיים, טיפה יותר. 8 חזרות, אישו טוב תמת, לא חלש מדי, לא קל מדי. טוב, חזרות עשיתי פעם שעברה בסט השני, גם 8 חזרות, סבבה. אני מרגיש את האמסטרינג ממש שורף שאני מנסה לרדת פה. נעשה את זה בזהירות שלא יהיה לי איזושהי התכווצות עוד, כמה שאפשר לפחות. זה אחד קשוח, גם העמוד שלי שורפות משום מה, למרות ששמתי מגנזיום. וואו. גם אמרתי לכם, התחטבתי, עכשיו קצת הטוסיק שלי באוויר על הגובה הזה, והפעם אני אוריד את זה עוד אחד. טוב, סט הבא שלנו, אנחנו צריכים לעשות עכשיו 7 חזרות, זה המטרה. אני לא חושב שאני אכוון ל8, אני אנסה אולי, אבל כרגע המטרה היא 7, כמה שיותר טכניקה נקייה. אם אני רואה שכדי להגיע ל8 אני צריך לשבור טכניקה, אז אני לא אעשה את זה. יאללה, בוא ניתן בראש. נשים גם מוזיקה טובה לפני הסט, שייתן לי קצת טייק, אבל אני צריך את זה. התרגיל הבא שלנו, חתירה במכונה, כמו שאתם מכירים, אחיזה צרה, באמת נותן דגש בעיקר לרוחב של הגב, משהו שהוא מאוד חזק אצלי את האמת הרוחב של הגב, גם רואים את זה מהפרונט לרוחב. אז כן, יש לנו פה 2 סטים, זה בסט הראשון 8 פעם שעברה, אני אנסה לכוון ל9, אני מרגיש שאני יכול. עוד אחד. 9 חזרות. אחרון לא הכי נקי, אבל אני אחשיב אותו. סט שני שלנו, עכשיו אנחנו נעשה 8 חזרות, קודם מה-9 כמו שצריך, שברנו שיא. בוא נראה. צריך להרגיש פה קיבוץ טוב, לא לשבור יותר מדי טכניקה, צריך להיזהר עם זה. במיוחד עכשיו בהכנה נורא קל להיפצע, במיוחד בשלב יותר מאוחר אפילו, אז צריך להיות קצת יותר זהיר. זה טוב, עכשיו אנחנו עוברים לאחיזה רחבה כמו שאתם מכירים. פה אני גם מוריד את הכיסא הכי למטה, כי אני רוצה שהמרפקים שלי יהיו בכמה שיותר 90 מעלות. אתה רוצה שהם יהיו נמוכים מדי. ככל שאני יותר אנמיך אותם, הם יעבדו יותר על הכתף האחורית, ואני רוצה לגב העליון. באמת צריך להתרכז ולשמור עליהם מורמות. 7 חזרות, היה קשוח, גם בבא אנחנו צריכים לשמור על זה. אוקיי, עכשיו יש לנו סט שני ואחרון לחתירה, ואז אנחנו עוברים לתרגיל האחרון של גב. 7 חזרות, שוב פעם, הם תשמור על טכניקה כמה שיותר טובה, זה מה שאני מאוד מתרכז בו כרגע, כי הסיכויים לפציעה הופכים וגדלים ככל שאנחנו יורדים במשקל, ככל שאנחנו מתחתבים, אז צריך לשמור על זה. שורף לידיים האחיזה. זה היה טוב, עוברים לתרגיל האחרון של גב, אנחנו עוברים לכתף האחורית. עכשיו, תרגיל הבא שלנו והאחרון, כמו שאתם יודעים מלמעלה, עוד וריאציה ככה באמת לרוחב של הגב. 8 חזרות עם 93 קילו, סבבה. קטן עלינו.
8 חזרות טובות, זה לא הרגיש קשה מדי, אבל כן הגעתי פה לכשל. ננוח קצת ונעשה סט אחרון. הולכים לתת פה הכל 8 חזרות, בואו נעשה את זה. הולך להיות קשה ואני מוכן. זה 8 חזרות קשים. זהו, סיימנו עם גב, עכשיו אנחנו עוברים לכתף אחורית. פעם שעברה היה 9 חזרות, אנחנו נעשה 10. זה היה קשוח. וואו, אני גמור. סט האחרון שלנו, 8 חזרות. בוא ניתן בראש. בקודם הגעתי לכשל רציני, 8 חזרות. בוא נראה מה יהיה. מה שכן, האמסטרינג הורג אותי, כי בהכל אני צריך לייצב. פה פחות, אבל במיוחד תרגילי גב. מרגיש שזה רצח. לא יודע איך מחר אני הולך לעשות רגליים, ומחר יש לי אימון רגליים. טוב, בוא נתרכז בסט הזה. וואו, זה היה קשוח. אבל הצלחנו 8, יד קדמית. נעשה עכשיו 8 חזרות. אני פשוט מרגיש שאני חייב מוזיקה באימון הזה, כי אני מרגיש גמור. ואנחנו לקראת סוף האימון שזה טוב, נשאר לי איזה 20 דקות. 3 סטים פה, 3 סטים עוד תרגיל ופוזינג וסיימנו. יאללה, בוא ניתן בראש. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים 6 חזרות, סט שני. בוא נראה מה יהיה. כשל יהיה פה, זה בטוח. השאלה היא כמה. מצוין, זה גם לא היה יותר מדי כשל, כי סט הבא, אחרי שאנחנו ננוח איזה 2.5 דקות, יש לנו שוב פעם לעשות 6 חזרות, אז זה יצא טוב. בואו נראה מה יהיה. סט אחרון. פעם שעברה זה היה שבירת שיא 6 חזרות, אני רוצה לשמור על זה את האמת, במיוחד שראיתי במשקל, אז אני אהיה מאוד מרוצה אם אני אצליח. עוד 2. עוד 1. זהו, תרגיל אחרון של יד קדמית וסיימנו. פאדרקרס כמו שאתם מכירים. יש לי אפילו עוד 1. מעולה, זה השבירת שיא. צריך לשמור על 7 חזרות בשתי סטים הבאים. אוקיי, סט שני שלנו, מכוון ל7 חזרות. לפחות פה יש שבירת שיא, גם בשערה, גם בחתירה, אז אני מרגיש טוב. כאילו שאני קצת עייף כמו שאמרתי. יאללה, אני כבר לא יכול לחכות לעשות פוזינג. עוד 1. שבע חזרות חבר'ה, זה הפגז. שרנו את סט 1, גם בוא לכוון ל7. סט האחרון שלנו, בואו ניתן הכל, בואו ניתן בראש. הולך להיות אינטנסיבי אבל קטן עלינו. ריכוז C. עוד 2. עוד 1. וואו. פוזינג. אוקיי, סיימנו את האימון הזה, עכשיו אני בהליכה הביתה. עכשיו לגבי רובי, מה שרציתי לדבר איתכם עליו, תכלס, יש לי 3,000 צעדים לחדר כושר, ויש לי 3,000 צעדים חזור הביתה. זאת אומרת, סך הכל 6,000 צעדים, ביום אני צריך לעשות 10,000, אז ביום יום אני צריך להגיע ל4,000. הגעתי ל4,000 האלה, ואפילו קצת יותר, בגלל הליכה לסופר, בגלל הליכה לסופרמרקט, בהלכה שראיתם שהולך להביא את המאנסטר, אז הסתדר לנו מעולה את האמת. מבחינת רעב, בגלל שזה גם סוף היום, אני מאוד רעב לארוחה הבאה, אני האמת מחכה לה, אני לא אשקר. נגיע הביתה ונכין את הארוחה האחרונה ונראה לכם גם אותה, כמובן. הייתי מאוד מרוצה מהסרטונים של הפוזינג, דרך אגב, הסתכלתי גם עליהם. באמת הגוף מתחטב, תופס צורה יותר, ובקצב טוב, בקיצור. אני מת על התחושה הזאת. הלכת שישי בערב אחרי אימון, כולי בגופייה, כולנו לבושים יפה, אוכלים מסיבה, אוכל איזה בר, שטויים של החיים. הרבה מהם פה מקיאים על עצמם, דרך אגב. ואתם יודעים, זה נותן לי הרגשה טובה. לא בהכרח בתחושה של עליונות או יהירות. אומר,
אני עושה משהו שונה מהם. חוזר מהחדר כושר, אחרי אימון מפרך, אחרי צילומים, אומר בונה, יש, אני עושה את זה. ברגע שאני מרגיש שונה לגמרי מאחרים, אבל בתחושה טובה, לא שונה לגמרי עכשיו איזה בן אדם הזה, ואני אומר לכם לרקוד ברחוב באמצע הכביש. לא לזה אני מתכוון. אבל באמת לעשות דברים שבאמת חושבים שמשפרים אתכם, שהופכים אתכם ליותר טובים, במקום ליפול להנאות רגיעות. עכשיו, אני לא אומר לא ללכת למסיבות מדי פעם, ולא ליהנות מדי פעם. גם חבר'ה בגיל שלי, אתם יודעים איך זה קצת בנות וכאלה. אני מבין את זה. אני מבין את זה ב100%. תאמינו לי, כי אני הייתי שם. אבל אין תחושה יותר טובה בטווח הארוך, מלקדם את עצמך, מלהביא אותך לרמה יותר גבוהה של בן אדם. בין אם זה כלכלית, בין אם זה פיזית, בריאותית, מנטלית, מה שתרצו. בכל דבר. וברגע שאתם מרגישים שאתם עושים משהו שהוא שונה מאחרים, זה סימן פגז. אני אספר לכם משהו. יום אחד הגעתי לחדר כושר בקיץ. הייתי אני ועוד 2 אנשים. זה היה בסוויפט רעננה, מי שמכיר יודע. ובא אליי בחור, אמר לי, תקשיב, בואנה, אין פה אף אחד, אמרתי לו, כולם בים. הוא אמר לי, כן, כולם בים, ואנחנו פה, תאמין לי. אמרתי לו, דווקא אתה צריך להיות שמח. אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי, אתה עושה משהו שונה מאחרים? ולטובה, לא לרעה. זה אומר שאתה הולך להתעלות עליהם, אחי. החיים האלה זה תחרות. אמר לי, וואלה, אתה צודק, אחי. אמרתי לו, צריך להיות גאה בעצמך, ואני גאה בעצמי הזה, ותן בראש באימון הזה. וככה היה. סיפור אמיתי, זה קרה מהשנה שעברה, בקיץ שעבר. הגריינד והעבודה הקשה שאתם עושים עכשיו, היא תשתלם. אולי אתם לא רואים את זה עכשיו, וזה לא עכשווי, וזה לא מיידי, אבל בסוף זה ישתלם, אתם תבינו את זה. וכן, גם אם זה להקריב כמה סופ"שים בבילויים, חד משמעית. אוקיי, ארוחה האחרונה שלנו להיום, יש לנו פה 44 גרם של פרינגלס, 160 גרם של מלפפון ו150 גרם של חזה עוף. כמובן שאחרי הארוחה הזאת אני לוקח גם ויטמין D, מגנזיום, ויש פה גם קצת אבץ, וכמובן אהוב עליי, על חלק זה לא משפיע, אבל עליי זה מאוד משפיע את האמת, וזה אשווגנדה. ואיך אפשר לשכוח את הקריאטין שלנו, כמובן אני לוקח 8 גרם כל יום, בין 8 ל-10, יותר לכיוון ה-10, וכדורים לשיער שלי, כדי לשמור עליו שהוא עדיין יחיה, פינסטרייד, או חלק מכם מכירים את זה כפרופסיה, כמובן שזה משפיע על ההורמון ה-DHT שבשיער, אבל זה עדיין טבעי לגמרי, גם אם זה במרשם. מי שנמאס לו לעבוד קשה בחדר כושר, והוא לא רואה תוצאות, ורוצה באמת להתחיל לעשות דברים בצורה מקצועית, וגם ללמוד על הדרך, כדי באמת להתקדם ולא סתם מנחש. למטה בתיאור הסרטון יש לינק לאתר שלי, שם אפשר להשאיר פרטים לליווי אישי אחד על אחד ממני. יכולים להיכנס, לראות ביקורות של מתאמנים, לראות תוצאות, ואז להשאיר לי פרטים בדף. אני אישית אחזור אליכם בהקדם כדי לראות אם אתם מתאימים לתוכנית הליווי שלי. שימו לב, תשאירו פרטים רק אם אתם רציניים לגבי לעשות שינוי בגוף שלכם. בסדר? אני לא גננת. אם אתם מוכנים לעקוב אחרי תוכנית שבאמת עובדת וגם ללמוד על הדרך כדי באמת לעשות את הדברים בצורה מקצועית ולמקסם סוף סוף תוצאות, תחצו על הלינק למטה בתיאור. אני אוכל עכשיו את הארוחה הזאת. אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם אהבתם, תיתנו לייק, זה עוזר לי המון וזה לגמרי בחינם. כמובן גם להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון כדי לדעת כל פעם שאני מעלה סרטון חדש. אנחנו נתראה בפרק הבא. Peace.